לסדר פעם ראשונה. לא רק שהמשבר הפוליטי לא לקראת פתרון, הוא אף הולך ומעמיק. על רקע המחלוקת, סדר היום לישיבת הממשלה הקבועה ליום ראשון עדיין אין. בגלל זה ללכת לבחירות זו טעות היסטורית וזו ציניות שמתעללת בכמיליון מובטלים, בעשרות אלפי אנשים שמבודדים בבתים שלהם. כבר שבועות שבכחול לבן מבקשים להעלות לאישור הממשלה את התקנון הקובע כי ניתן להעלות נושאים רק בהסכמת שני הצדדים, והליכוד מסרב. הפעם מכחול לבן מתעקשים. זה מתבסס גם על הפרה בוטה של הסכם קואליציוני שנחתם ממש עכשיו, לפני מספר חודשים. אין שום סיבה ללכת לבחירות בעת משבר הקורונה. אפשר לפתור את זה ברגע. כחול לבן צריכים לגלות אחריות, לשים את הפוליטיקה בצד ולעשות את הדבר הנכון למען אזרחי מדינת ישראל. בינתיים ביש עתיד תלם מנצלים את המאומה להצעות משלהם. יעלון כתב אמש, גנץ ואשכנזי עזבו את הממשלה המושחתת הזו, העבירו איתנו את חוקי המאבק בשחיתות והתחייבו לתמוך בממשלה בראשותנו ללא צורך בבחירות. אנחנו קוראים כאן לכחול לבן, תתמכו ביער לפיד לראשות ממשלה, נמנע בחירות מיותרות. וגם מהצד השני של הליכוד מחפשים ממשלות חלופיות, אך מי ששוב תורכים להבהיר שלא יעברו צד הם אנשי דרך ארץ שהתפצלה ממפלגתו של גנץ. יועז הנדל כתב היום, לא אתן יד לממשלה צרה כפי שלא נתתי בעבר. לא משנה לי מה יציעו לי, והציעו לי כבר הכל. לא! בינתיים ברחובות ירושלים זה כבר נראה כמו תקופת בחירות. שוב הגיעו מפגיני מחאות באלפור אל מול מעון ראש הממשלה, גם תומכיו התייצבו. זה לא מראות הפריצות מול באלפור, ההתארטלות. זה הפנים היפות של עם ישראל. וגם היבטים נוספים של קמפיין בחירות כבר ניכרים. פייסבוק הודיע היום על הסרת שלושה חשבונות שהסיתו נגד נתניהו אחרי שחקירתה מעלתה כי הם מזויפים. הפרופילים הציגו את עצמם כתומכי מחאות באלפור והציגו תמונות כמו זו המראה את תמונת נתניהו לצד זו של היטלר. אם לבסוף לא תתקיים מחר ישיבת הממשלה השבועית בשל המחלוקות, יהיה זה עוד סימן להידרדרות לכיוון מערכת בחירות רביעית.